בוקר טוב. מתחילים. עם כמה שינויים קלים. כן, שינוי בלוקיישן כבר אמרנו. שינוי מבגד סיני לבגד הודי. כי בדיוק לפני שנה היינו בחתונה בהודו, וזה הבגד המסורתי. אז טריביוט להודו. בוקר טוב לכולם. אנחנו חובקים את השמיים ומתחילים אימון. יום שני בבוקר. צ'א! צ'א! לא צריך להרוג את המוזיקה לגמרי. צ'א! ועדינות עם הנשימה, עדינות עמוקה. שאיפה עמוקה. להוציא. יופי. לשחרר, זרועות משוחררות, כתפיים משוחררות, צ'ה, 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 פא, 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 צ'ה, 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 שכם. כליה ריאה. בוקר טוב ריאה, בוקר טוב כליה. צ'ה, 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 צ'ה. ונחתוך. צ'ה, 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 צ'ה. להביט בחרב ולחתוך. רגל לפנים. מבט לאצבע האמצעי. עין למטרה. אצבע למטרה. אגן משתחרר. תנועת האגן
היא החשובה, מעבר לעין יד, לפתוח ולסגור את מפרק הירך הקדמי. בא, צ'ה, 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 רגל שנייה. אין. וואן. תעלומה גדולה איך עובר הקוביד הזה. אולי השאלה הנשאלת ביותר שנשאלתי זה איך קיבלת את זה. Well, מי יודע? בפארק, בבית משפט, בבית חולים מאיר, שם ביקרתי כמה פעמים את הפרופסורים ואת העמותה עם הקורס שאנחנו עושים. אין לדעת. דבר אחד ברור. בזום זה לא עובר. צ'ה! צ'ה! זה גאדרינג צ'י, אפשר לעשות אותו גם יותר רגוע. גאדרינג צ'י, אני אוסף צ'י. עם השאיפה ומשחרר אוסף משחרר רגל לפנים. אספנו כאן. רואים את היד. הרפיה. נסיגה לאחור. שאיפה. מרבולת במים. לשחרר את הצ'י מכף היד הקדמית וכף הרגל הקדמית. הרפיה, do nothing זה השיא. השיא הוא ב-do nothing, בהרפיה שאחרי. הרפיה. שאיפה. נשיפה. הרפיה. שאיפה. נשיפה, הפיה, רגל שנייה, רגל קדמית ישרה, אחורית ב-45 מעלות, כן? היד במים, בואו נרגיש את המים, נלטף את המים, נחוש את התנגדות המים בידיים, כן, מים, מים. מים, שאיפה, צ'ה, הרפיה, צ'ה, הרפיה, צ'ה, יופי, נהדר. אז נחזור לחימום מפרקים. נתחיל עם הקרסול. האחת, שתיים, לסובב
את הקרסול סביב קצות האצבעות, כל השרירים האלה בכף הרגל מקבלים עיסוי, כל המפרקים הזעירים בכף הרגל מקבלים שחרור. צד שני, 1 1 1 1 1 1 1, רגל שנייה. אולי אתם לא תראו אותי רגע, אבל תעשו, כי אני רוצה לומר בוקר טוב לענת, לצ'ארץ, לאלי, לאליזבטה, לעירית, לעודד, לאורנה, לרינה, לרבקה ולאילנה. איזה הסרט 12 המופלאים. 1 2 3 4 5 6 7, צד שני. 1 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 1. שאפתי, נושף. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, צד שני. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. הופה, מפרקי ירך. שואלים אותי רבות, אמרתי אלי, היי גם אלי, אלי אלי, שואלים אותי איך זה להרגיש כשאתה עם COVID-19, עם הקורונה הזאת, 5 ימים במיטה. מה מבקש שאני אפעיל? שנייה אחת. נכון. כן, אז שואלים מה התחושות. אז מכיוון שאתם סקרנים מאוד, אני אשתף אתכם תוך כדי חימום מפרקי ירך. הוא מתנהג מוזר, הנגיף, הוא מתנהג כאילו אין לך כלום, ואז פתאום אין לך טעם, ואז אין לך ריח, ואז פתאום יש לך טעם אבל אין לך ריח. הם לא הולכים ביחד, הם לא הולכים ביחד. ואז יש לך טעם אבל רק אולי 10% ריח, ואז הוא נעלם. קיצור, הוא בא והולך, it fluctuates, כמו הבורסה. הוא עולה ויורד, וזה רק לעניין טעם וריח. ואז אתה שוכב במיטה ואתה שם רגל על רגל, ואתה מרגיש שהרגל העליונה שוקלת 100 טון על הרגל התחתונה, פשוט מועכת אותה. כלומר, העצמות מרגישות שונה, השרירים מרגישים שונה. ואז פתאום פציעה לפני 40 שנה בתאונת אופנוע שהייתה לי ברחוב הפלמח בירושלים מתעוררת, והאגן שספג מכה חזקה בתאונה ב-1980 מתעורר. אז הפציעה הזאת מתחילה להציק אחרי שהיא לא הציקה 40 שנה. מעניין, אה? עד כאן. פתיחת מפרקי הירך. הנה ידיים במים, ולהרגיש את התנגדות המים בידיים. איך המים אצלכם? תבסטו אותם איך שהכי נעים לכם. קרים, קרים, חמים, חמים, פושרים, פושרים. Room temperature, אתם תחליטו ותחושו. תחליטו ותחושו. צד שני. תרגיל הגל.
נפתחו מפרקי הירך, אני חוזר לפתוח אותם עוד יותר. לנחות בלי לגעת, לעלות, כן, להזרים הרבה דם לאגן, למפרקי הירך. הסחוסים לא מקבלים דם, אבל כל השרים שמסביבם. מכירים את התנועה הזאת? נעשה אותה עם הרגל. אני כותף. ש, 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 ש. מייצב, מייצב, יצבו את עצמכם. ו, 1, 2, 3. על מה עומד השיווי משקל? בואו נדבר רגע על השיווי משקל. כי זה חלק מאוד חשוב. שיווי משקל equal ביטחון עצמי. הלך השיווי משקל? הלך הביטחון עצמי. אוקיי? אז כדי שיהיה שיווי משקל, לא להתרכז ברגל הזאת שהיא הליקופטר, לא מעניינת. זאת הרגל הזאת, ויותר מהרגל זה הקשת שיש לנו באחורי הברך. אם הקשת יציבה, הקשת יציבה, קיבעתי אותה. היא מקובעת, אז יש לי יציבות. אני יכול להיות הליקופטר לשני הכיוונים. אבל אם היא לא יציבה, אני ויפינג ווילו, העץ הבוכה, כן? אז, לקבע את הרגל הזאת, לעלות פה למעלה, ולהתחיל סיבובים. תחילה, כף הרגל סביב קצות ה... סליחה, כף הרגל סביב הברך. אבל אז, אני נותן את המושכות, את הקונטרול, למפרק ירך, ומתחיל להניע אותו מבפנים. הוא 1, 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
בקיר, תיגעו במסעד של הכיסא, תיגעו בשולחן, רק לגעת, לא להישען, רק בשביל לנטרל את העניין של הפחד מליפול. מי מפחד מליפול מגובה כזה? אין פחד, אין פחד. אז את מי סידרנו כאן? את הקשת שבברך האחורית, בעורף של הברך, שם. עמדנו טוב? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, צד שני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. עכשיו, מעל הקרקע, 1, 2, 3, 4, 5, צד שני, 1, 2, 3, 4, 5, רגל שנייה, פנימה, 1, 2, 3, 4, 5, החוצה, 1, 2, 3, 4, 5, וכמו שאתם חותמים על הצ'ק את החתימה שלכם, עכשיו עם כף הרגל, עם קצות האצבעות, כמו שטבלתם את ה... קצות האצבעות בכסת, בדיו, ואתם חותמים את השם שלכם על צ'ק ענקי. צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה. יש לי את כל השם, לא לעשות 1-2. אני כותב את כל הגד, לוי, גולן, לא לקמץ באותיות, ולמטה צ'ה, קו יפה מתחת, רגל שנייה. כל אחד ושמו ושמה מלא. עם הרגל, רגל שמאל, איך היא כותבת? מקף, שו, גו, לן, שו, שא, היי, שא, שא, זה לא בעיטה, זה שחרור, שחרור של צ'י, יש המון צ'י בשרירים האלה, המון, אני רוצה לינק צ'י, לשחרר את הצ'י מהשרירים, אז אני נותן לו להתפרץ החוצה דרך כף הרגל הקדמית. אני קודם שואף, המפוח זה הריאות, הדנטיין, אבל לפני כן הכוונה.
יי מובס דה צ'י. הכוונה, ההכרה, התודעה וכוח הרצון מניעים את הצ'י, את המפוח מהריאות והדנטיין אל האקסטרמיטיז, אל הקצוות. שא! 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 נראה כמו שיעור קונג פו, אבל זה לא. זה יכול להיות, אבל אנחנו עם הצ'י של המרפא, לא עם הצ'י של הלוחם. או איך אומר חברי, המורה בני דוידסקו המוערך, אומר, אתה הלוחם המרפא. שא! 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 ונקפיץ עקבים. הא! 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 רגליים ביחד. שא! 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 אני שואף אוחז כדור. מסתובב. רול בק, אוחז כדור, מסתובב. רול בק. רגל ציר. רגל שנייה. היד הזאת מסביב לברך ולמעלה. מסביב לברך ולמעלה. שעה. היד הזאת. מעגל מלא. מעגל. אליפטי.